אהבה שלי, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת אותך כמו שני דגים הצוללים במים עמוקים, כמו ריח יסמין חזק מריחים מכל מרחק. אתה המתוק שלי, כשאתה מחבק אני מתרגשת, הלב דופק חזק מריחים מכל מרחק. וכשאתה אומר לי במילים נוצרים עוד גלים, גלי אהבה גדולים. אתה המתוק שלי, ואתה יודע שאני אוהבת אותך כי אתה מרגיש, ואתה לא צריך לנחש, אתה מתרגש. וברור לכולם שאתה אוהב אותי גם. אני אוהבת אותך, זה חזק, מריחים אהבה מכל מרחק. שמוליק אוהב נרקיסים, כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח בכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן, קראתי לו שהתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר, זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים, הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הם נרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה, אמר לי בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד
החג. כי אני אוהב אותו. ילדה, פרפר, כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים. והיא פרפרי אומרת, יום אחד אעוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום, בעצלתיים, אני מביט בה, והיא אפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה מהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך, המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך, בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל. נשיקת לילה טוב, כתבה ריקי זקן. הגיע הרגע להיפרד, להתראות ביי ביי, ושי לשי בין כפותיי. שי לי בין כפות ידיי, נשיקה קטנה בצפונת, ושלך היא הקטנטונת. שמור אותה מכל משמר, והיא תספיק לך עד הבוקר של מחר. מגדל עטוטים, כתבה ריקי זקן. מגדל עטוטים הוא איש מחמדים, מפזר מתיקות לכל הכיוונים. הוא מגדל עטוטים ביזע, הוא מגדל עטוטים בטבע. עטוטים אדומים, עטוטים מושלמים. מגדל התותים שמחתו מרובה, אל המטה הוא נכנס ובא. מגדל כל תות באהבה, צועד הוא לאט, לא מחיש, לא מאיר, ואוהב הוא בלט
כל תות הוא מכיר. מגדל התותים סמוק ובורח. מגדל התותים הוא איש שמח. מדקלם ודקלום על התות שברח, הכן הוא הילד שיבוא ויקח תות שברח. ברח לו תות, ברח, הכן הוא הילד שיבוא ויקח תות שברח. מגדל התותים הוא איש שמח כל כך. תותים אדומים, תותים מושלמים. חדק של פיל, כתבה ריקי זקן. שמעו סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. וזה סיפור מצחיק, כי האיש ניסה בכל מאודו להתרגל לאף החדש שלו. הביט במראה כל יום, אמר לחדק שלום. בשעת לילה נכנסו הוא והחדק לישון. ובמיטה איש עם חדק, והחדק את האיש מחבק. ובבוקר קם האיש עם חותמו החדש אל החלון ניגש. ראה את השמש, ראה ילדים, אמר החדק, בוא יוצאים. איש רגיל, איש רגיל, יצא לטייל ולא חדק של פיל. פתח את הדלת, ראשון יצא החדק, הציץ ורחרח, ומהפתח יצא האיש שמח. אמרו הילדים, תראו, חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. כמה זמן החדק יישאר, האיש אינו יודע, ועל אף חותמו השונה, הוא אותו האיש הרגיל שהיה הוא לפני. זה היה סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. ילד הקשת בענן, כתבה ריקי זקן. היו היה ילד קטן, לקח הילד תרמיל וסיפר לכולם שהוא נוסע. שאלו אותו לאן, ענה הילד, לקשת בענן. צחקו כולם, אמרו לילד, מה תעשה כאשר תגיע לקשת? הציעו לילד, קח לך
רשת. אך הילד אמר, לא לצוד אני נוסע, ורשת לי לא תסייע. אגיע לקשת, אגע בצבעים, אחזור לספר לכם מה הם עושים. הלך לו ילד קטן, צעד אל הקשת בענן, הנה הוא הגיע, הוא כאן. והצבעים מחייכים, מזמינים. הצבעים קוראים לילד שיתקרב, כל צבע אוהב. כל צבע מרשה להתקרב. חברים צבעי הקשת בעולמנו השלם, שלמים יחד בתוך קשת אחת. מחייכים, מזמינים, הילד נוגע והצבעים מוצצים, הצבעים נרגשים. חזר הילד וסיפר לחברים שצבעי הקשת עושים קסמים. והילד חזר ולכולם סיפר שיש לו תמיד קשת בחצר. וכולם מוזמנים לבקר. לגעת בצבעים ולספר אחר כך מה הם עושים. נשיקה מתוקה, כתבה ריקי זקן. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה במצח, ההופכת את כל החלומות לטובים. אפשר לתת נשיקה בלחיים, כאשר אנו נפגשים. אפשר לתת נשיקה בפתחת, תמיד היא משמחת, נשיקה של נחת. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה ביד, מיוחדת ליקירים, הופכת את כולם לנסיכות ואבירים. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. וכל נשיקה ממך היא מתנה מתוקה. שקט חביב, כתבה ריקי זקן. כמה טוב להקשיב לשקט. שקט, שקט קטן, שקט שובב. השקט בא עכשיו, הביא עמו קשב רב. זה השקט אשר מגיע פתאום, השקט הביא עמו חלום. חלום טוב, כמה טוב לחלום, השקט מלא תום.
שקט אדיב, השקט חביב. נקבל את השקט, אמתי שהוא סביב. לשקט נקשיב. אהבה היא מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים, ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח, ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.